השבוע נחשפנו לביקורות על הקליפים של נערות בגיל של נועה. מה אתם חושבים על מה שאומרים? וואי, אני יכול שנייה? אני רוצה להגיב על זה. לא, שנייה. בואו אני אסביר לכם שנייה פה משהו. נורא נורא חשוב לי להגיד את זה. יש כאן ילדה, אוקיי? בואי תעמדי פה. עכשיו אני אדבר, אוקיי? את תשתקי רגע. מספיק דיברתי על זה. כן? עכשיו אני רוצה... תביא לי את זה! עכשיו אני אדבר, תקשיבו. גברת בריטני ספירס, שהיא מתקרבת לגיל 40 נראה לי, בת כמה היא? בת 38, משהו כזה. היא עשתה את הקליפ הראשון של ה-Baby One More Time בגיל 15, הגיל שנועה נמצאת בו כרגע. בגלל שאנחנו מדינה קטנה, ובגלל שאנחנו אנשים, חושבים שצריך לחשוב בקטן, ובוא נעשה קליפ שנראה כמו קליפ בת מצווה, ולא נעשה קליפ גדול, ולא נעשה זה. נשמות, יש לכם פה כוכבת שעוד לא היה כזה דבר בארץ, ואני אומר לכם את זה עכשיו בשיא רצינות, מבחינה מוזיקלית ומבחינה איך ש... תסתכל איך שהילדה הזאת נראית שעומדת לידי. אין דברים כאלה בכלל. תגידו תודה שיש לנו כאלה כוכבות בארץ, ושיש מאחוריה כזה צוות מדהים, כי אני קצת יותר מבוגר מנועה, ויודע איך כל הדברים מאחורה גם עוברים, כי עשיתי את זה כבר כמה וכמה שנים. להגיע למצב שיש לך צוות כזה מאחורייך, ולהגיע למצב של מה שנועה, ומה שהמוצר הזה, שהמוגמר, שקוראים לו נועה קירל, נועה קילר, לא משנה איך תקראו לזה, העמוד הרשמי, באינסטגרם תעקבו, זה משהו שהוא לא מובן מאליו, ואל תהיו חצופים, ותפסיקו להשאיר תגובות מגעילות, כי אני לא קראתי את התגובות על הדברים שלנו, ואני מכיר את הקהל בארץ ישראל. אתם הרי מקשיבים לשירים, אז תסתמו את הפה, תעשו לייק, וזהו. תסתמו. בדיוק, תסתמו. כן, את יכולה להגיד, תסתמו, אני אלמד את הילדה איך להתנהג. זה הכל. וכשעובדים קשה, מגיע לפעמים גם פרגון. אז תפרגנו לילדה הזאת, וזהו, והיא מהממת. זה הכל. משהו עוד להוסיף? תשמעי, מה שהוא אמר זה נראה לי משתיק את כולם. יש מאחורי צוות מדהים, אני עובדת קשה מאוד. אני מגיעה לאן שהגעתי לא סתם. יש עבודה קשה, ביטחון, כישרון. זהו, אפשר להסתכל על השלילי ואפשר להסתכל על הכישרון. סליחה, ואני רוצה להוסיף לך עוד משהו גם. את יודעת שיעל בר זוהר, שהייתה בת 15 או 16 או לא זוכר מתי שהייתה, שהייתה פרסומת לפלפל, שאמא שלי לא הסכימה לראות בטלוויזיה. אוקיי? כי זה היה יותר מדי לשנת 90 ולא משנה בין כמה אני. תקשיבו, ככה בונים מותג. היום שאת מסתכלת על יעל בר זוהר, את אומרת, וואלה, אני הולכת לקנות בללין בגלל שיעל בר זוהר מפרסמת את ללין. אז וואלה, זאת יעל בר זוהר של הילדים של עכשיו. תסתמו את הפה שלכם ותפרגנו לגברת קירל קילר. אני לא אגיד את זה עוד פעם, פרוגי. וזהו, ואני אוהב את הילדה הזאת, וזהו. ואני ממש חושב שכדאי לכם אבל לבוא למופע שלנו, ושאני חושב שאתם... בנימה זו. בנימה זו. הגיעו למופע שלנו. בנימה זו חם לי ותעופו.